שי גבור צור נראה מבסוט מתמיד. נדב יושב בעמדת האנדר דגן, העמדה הראשונה לדבר. ומבצע פתיחה, כלומר מבצע העלאה מעל לגובה הביג בליינד. יותם מבצע כאן חושב בסמול בליינד עם קינג ג'ק אופסוט ובוחר לקפל. קיפול נהדר של יד בינונית מעמדה נחותה. כולם מקפלים עד לאבי בביג שבוחר לשלם. ביד בינונית, אס 8 אופסוט, מסדרות שונות, בינונית לכיוון החלשה, פוגע בזוג עליון, בפלופ עם אופציה למשיכה לצבע יהלומים. אבי מבצע צ'ק ונדב מבצע אימור המשך בפלופ. כלומר, הבן אדם שאלה לפני הפלופ מבצע אימור וממשיך באגרסיביות גם ברגע שנפתח הפלופ, ואבי בוחר לשלם. בעצם נדב מבצע כאן אימור לבלוף, מקווה שאבי יקפל יד עדיפה. הטרן מביא איתו 8 יהלום נוסף, סוגר צבע אפשרי ומקנה לאבי זוגיים. הוא עושה צ'ק לנדב. ונדב בוחר שלא להמשיך עם הבלוף ומבצע צ'ק. בריבר 10 שנותן לנדב זוג שני. אבי בוחר להמר, מנסה לגבות ערך מידיים נחותות, והוא מהמר גבוה, אימור בגובה קופה, ונדב לא מהסס ומקפל את היד.